גלי בן גלים. כתבה ריקי זקן. גלי בן גלים משחקת. גלי את הגלים אוהבת. בין גלי הים רוקדת. גלי בין גלים צוחקת. גלים באים, גלים בורחים. קופצת גלי בין גלים גבוהים. והגלים רמים ונעלמים. רמים, חצפים ומתעייפים. גלי בין גלים, והגלים סודות לה מגלים. היא צוללת, הם עולים, גלים קטנים, גלים גדלים. גלי בין גלים, וכיף לה, השמש נוצצת על הגלים בשבילה. ביום קיץ חמים ונפלא.